אנחנו לא מוכנים שימחקו את הזהות היהודית שלנו! אנחנו לא מוכנים שימחקו את התרבות של יהדות ספרד! לא מוכנים שימחקו את התרבות של יהדות אשכנז! לא מוכנים שימחקו את המורשת שלנו! אני רוצה לומר לכם, מה שאנחנו רואים פה עכשיו, שרק ההתחלה, אנחנו לא עוצרים פה, אנחנו מבטיחים שאנחנו נחזור לפה, לרחובות, עד שהרפורמה הזו תעבור. ואני רוצה לסיים במשהו אחד. אנחנו לא צועקים בושה, אנחנו צועקים כבוד, אנחנו לא מניפים דגלי אש"ף, אנחנו מניפים דגלי ישראל, אנחנו מחזירים את הכבוד לעם ישראל, עם ישראל.